הלפרין עוסקת במוזיקה כמעט כל החיים. היא נולדה בארצות הברית, ורבות מהיצירות שלה נכתבו כאשר נדדה ברחבי הארץ עם תיק ללא יעד מוגדר. צופי כאן 11 התבוננו בה עכשיו ויבינו את המשפט שאמרתי, כי זה נשמע הגיוני שאת מסתובבת ברחבי הארץ עם תיק ללא יעד מוגדר. כיום היא מפעילה פרויקטים מוסיקליים לילדים ובני נוער ביפו, תוך כדי שהיא עובדת על אלבום חדש. קיילי, תודה שאת איתנו. תודה רבה. נתחיל בשיר? כן. צמרות היו לי חוקיך בבית מגוריי, כעת ריב ועלבון עונדים מיתרי, כל המעשים, השגגות, הכעסים שביני וביני, שלשלות, שקרים ותחבולות הקשורים לליבי, אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, או כאן כיסא. המים יחסוני בירוקת וחול, סיט מבטים צע כוח למחול, וכאלף חיות רושפות וכאלף מלאכים מנסים לטעום קיסות שמצאתי בתוכי. אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, או כאן כיסא. בשנה עוד יצופו וימצאוני היכן שאני, וכך אביט בם אבקש. אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, אשלך למצולות, בואי שבי איתנו, קיילי. אני לא יודע אם את מתפללת כשאת שרה או שהשרה כשאת מתפללת. כן, נראה לי זה, אצלי זה מאוחד. זה, לא הבנתי שזה משהו יוצא דופן. כאילו... מה זה הזה? יש בי כל הזמן תפילה. אני רואה את הדיבור שלי עם עצמי כתפילה. והמוזיקה שלי היא לגמרי הדיבור שלי עם עצמי. יש לי רגש, אני מאבדת אותו דרך המוזיקה. הוא יוצא בשיר, פשוט. המחשבות שלי יוצאות בשיר, והם שיח. אז המחשבות שלך יוצאות בשיר. תאמרי לי את המילים ששרת עכשיו, כי לא הצלחתי לזהות את כולן. זמרות היו לי חוקיך בבית מגוריי, כעת ריב ועלבון עונדים מיתרי,
כל המעשים, השגגות, הכעסים שביני וביני, של שלאות שקרים ותחבולות הקשורים לליבי, אשלך למצולות. וזה שלך. כן. יש שזורים כל מיני דברים מהכתבים שלנו. מהכתבים. אז עד כמה הכתבים באמת הם חלק מרכזי ביצירה שלך? הם השראה. השראה. זאת אומרת, זה ספר שאת מתייחסת אליו כחלק מהקורפוס האומנותי שלך? לגמרי. לגמרי. גם התנ"ך ומדרש ותפילה. למשל, השיר הזה, תשליך, הוא נולד מאקט התשליך שעושים בראש השנה. והמילים, יש שם, ותשליך למצולות ים כל חטאותם. אז רציתי להשליך למצולות. שזה, התשליך זה בכלל אקט שתמיד מאוד אהבתי, כי הוא מקסים, זאת אומרת, אתה יכול ללכת על מקווה מים, וזהו, כאילו זה מין תאמר 3 אבי מריה של הנוצרים, כאילו מין כזה, בסדר, עשית, זה נחמד. אבל זה בא בקונטקסט של תרבות מלאת רגשות אשם. אז ברגע שאתה יכול לסמוך על היהודים שהם כבר ימצאו איכשהו לחשוב על עצמם דברים לא טובים, לחפש, לעשות חשבון נפש, ואז יש כל מיני רגעים כאלה בכל מיני חגים שמצאתי שכאילו הקדוש ברוך הוא מגיע ואומר עשיתם מספיק. תנו לי. תנוחו רגע. נולדת כאישה דתית או שזה משהו התחזקות של השנים? לא, נולדתי למשפחה דתייה, גדלתי במוסדות של הציונות הדתית. ואי אפשר שלא לשאול, כן? את יודעת, אני בתחום כל כך הרבה שנים, אין הרבה נשים דתיות שנותנות את קולן בשיר. א', יש יותר. אוקיי. אולי עוד לא גילו אותם, אבל אני מכירה. וגם... מול קהל? באלבומים? מול קהל. אני חושבת, אני יכולה לדבר על קול באישה ערווה הרבה, גם מבחינת המקום. אז בואי נדבר. על זה. זה משפט נוראי. אז אני גדלתי בבית, אמרתי, גדלתי כאילו במוסדות של הציונות הדתית, אבל בעצם ההורים שלי, אבא שלי חוזר בתשובה, ואימא שלי הייתה מאוד פעילה, היה מהפכה פמיניסטית אורתודוקסית. את משפחה של היפים. כן, אני לא יודעת אם ההורים שלי היו חיים בשלום עם ההגדרה הזאת, אבל לגמרי יש שם, התפללנו תמיד בכנסת כזה של קרליבך, כן. וגם, אז היחס לנשים, הוא למשל בבת מצווה שלי, נולדתי בערב שבועות, קראתי את מגילת רות, מול גם גברים וגם נשים. אז זה מגיע העובדה שאתם אמריקאים בטח מקל בעניין הזה. לגמרי, זה לא לגמרי ציונות הדתית, זה modern orthodox, זה קהילה יותר מחברת. עכשיו כל המאזינים והצופים שלנו אומרים, עכשיו הבנתי. כן, אבל אני חושבת שיש משהו נוצר כזאת סיטואציה, שרוב, אני אגיד אמירה שהיא אולי כוללת, אבל אני אסביר למה היא נכונה, שרוב הגברים הדתיים שומעים נשים ששרות. לא הגברים הדתיים, סליחה. רוב הקהילה הדתית שומעת נשים ששרות. למה? א', 50% נשים. אוקיי? ואז אם תשאל, אז יש כאלה שלא יראו בהופעה, אבל ישמעו ברדיו. ואז... אני אגיד לך למה השיח הזה כל כך מוזר לי. כי אני חייתי בקהילה הדתית-לאומית, בנעוריי, אולי אפילו יותר מדתית נעורית. ובבני עקיבא, בזמנים שאני גדלתי, בנות ובנים היו יחד. בנות ובנים היו רוקדים יחד. בנות ובנים. זה בכלל, כל השיח הזה של 10 השנים האחרונות, כאילו הציונות הדתית נהייתה יותר צדיקה מהאפיפיור, נורא נורא מוזר לי. שוב, אפשר לחקור את זה אנתרופולוגית, אפשר לחשוב על מי אלה שהם בנקודות מפתח או בחינוך, שזה בדרך כלל מי שבא מהצד היותר צנוע, כאילו כאלה שיותר חרדים לצניות. בשבילי לשיר מול גברים זה היה דבר, לא יצאתי נגד שום דבר, מתוך אמונה שכשיש משהו שהוא בקדושה, אז אישה יכולה לשיר אותו, ושהוא לא בקדושה, אז עדיף שגם גבר לא ישיר. ואת רואה עצמך ממלאת אולמות מול קהל מעורב?
אני רואה את עצמי בכל מיני מקומות. יש תקווה כזאת. זה כן או לא? כן. כן, פשוט בואו כן, נגיד כן. פשוט כן, תוציא את זה, פשוט כן. כן. מילה על הפרויקט שלך, הפרויקטים המוסיקליים לילדים ובני נוער? אז אני בעצם למדתי חינוך מוזיקלי, ואני עוסקת בקהילה, והתנדבתי בכל מיני מקומות. אני עוד מעט יוצאת בהדסטארט, לקראת האלבום, ובחרתי שבהדסטארט תהיה גם איזושהי אופציה לתת חסות לאחד הפרויקטים שאני עושה. ואז בעצם לאפשר, כי זה לא... כאילו אני מגשימה איזשהו חלום מוזיקלי, ואני באמת מאמינה שיש הרבה כאלה שמוזיקה יכולה לעשות להם כזה דבר טוב. נשמע עוד משהו? בשמחה. אני מאוד אשמח. רק זה מנטרה הודית שתרגמתי לעברית. תפילה לנשיות שבאלוקות. Go for it. של התוכנית, של השעה הראשונה של התוכנית, היא פשוט עם הקול האלוהי שלה, אני איפשהו שם, אוקיי, על הגנגס. אחרי החדשות אנחנו נדבר עם נתן סלור, שהערב יציין במסגרת פסטיבל ישראל 40 שנה למות אמו תרצה אתר. יובל סער ידבר על פסטיבל העיצוב בירושלים, דן וולמן על סרט חדש שלו, וניר גורלי מחכה לפט שופ בויז.